צבי החורש ואני, יהודה דודי צפתי, מדליקים משואה זו בשם קבוצת הפעילים בצור הדסה, ובשם אלפי ישראלים וישראליות שאינם מאורגנים בארגונים מוכרים, אך מתמודדים עם עוולות הכיבוש יום יום, במחשבה, בדיבור, במעשים קטנים ובמעשים גדולים, בשם אלו שמתעקשים לראות בשכניהם הפלסטינים בני אדם ולא אויבים, כואבים את כאבם ושמחים את שמחתם, ובעיקר מסרבים לאבד את התקווה. הפעילות שלנו היא מקומית וקהילתית. אנחנו גרים בצור הדסה ופועלים עם שכנינו בכפר ואדי פוקין, הנמצא מעבר לקו הירוק. אנחנו לא ארגון או עמותה ואין לנו הנהלה, תקנון או תקציב. כל פעילותנו בנויה על התנדבות, מצפון וקשב לצורכיהם של תושבי הכפר. היינו שותפים למניעת הקמת גדר ההפרדה בשולי הכפר, לעצירת גלישות ביוב מביתר עילית אל השדות המעובדים, ולהפסקת הצפות של בתי הכפר במי גשם מהכיוון של צור הדסה. בימים אלו של חגי ישראל, אנו מסייעים לתושבי הוואדי להתמודד עם אלפי מטיילים ישראלים המגיעים לשטחיהם החקלאים, מתרחצים בבריכות האיגום המיועדות להשקיה, ופוגעים ברכושם, בפרנסתם ובתחושת הביטחון ובעלות על אדמתם. מעבר להישגים של פעילותנו הרי שאנו מתברכים במפגש קרוב עם חברינו תושבי ותושבות הכפר, הכולל היכרות עם מציאות החיים תחת שלטון צבאי. תושבי הכפר יודעים שהם יכולים לפנות אלינו עם בעיות ושאלות קטנות כגדולות, ואנו נפעל איתם למצוא פתרון תוך הידברות צמודה וקשובה לצרכיהם. אנו מדליקים משואה זו לכבוד החקלאים הפלסטינים בוואדי פוקין ובחפרי פלסטין האחרים, אשר מצליחים להתקיים על אדמתם מחקלאות שלחין מסורתית, לשמור על ביתם, גאוותם וכבודם, ועל הכנסת הערכים הנדיבה שלהם. וכל זאת למרות המציאות הקשה והחשש המתמיד מהפקעת קרקעות ונישול. חקלאים אשר בתשומות שלהם ובאנושיות שלהם מהווים מקור לתקווה ולהשראה לפלסטינים, לישראלים ולאנשים רבים ברחבי העולם הנאחזים בחלום לעתיד טוב יותר. כמורה באוניברסיטה אני מבקש להדליק משואה זו גם לכבוד המרצים והסטודנטים, גברים ונשים, ישראלים ופלסטינים, יהודים, מוסלמים ונוצרים, צ'רקסים ודרוזים, אשר עושים ככל יכולתם ליצור מרחב אקדמי חופשי ונקי מגזענות ואפליה. מרחב המכבד כל אישה ואיש, כל דת ולאום וכל אמונה ודעה. ובפרט לכבוד הסטודנטים הפלסטינים אשר מגיעים אלינו מרחבי הגדה ואפילו מעזה, למרות כל הקשיים והמחסומים, מצליחים לממש את משאלתם ללמוד. אנו שמחים להדליק משואה זו בשם ישראל האחרת ששואפת להיות שוויונית, חופשית ואנושית. תודה רבה.